חודש סיוון, כתבה ריקי זקן. חודש סיוון, 9/12. חודש סיוון, חודש נהדר. השרוול קצר, והיום ארוך. השמש מחייכת, שוב איננה מנמנמת. מלטפת ומנחמת, בשדה שיבולת נחמדת. קיץ בא, חלון פותח, לקבל כאן כל אורח. זר פרחים על ראש שמח. תנה, מלוא דבש, גבינות ופירות, לחג השבועות. חודש סיוון, 9/12. חודש סיוון, חודש נהדר.